של אח שלי, והייתה עושה לו את זה, הייתי גברת, לא יודעים שבאשקלון. אין מצב. לא רק שהוא גם נהיה נכה, עכשיו גם חברה שלו זורקת אותו. יואו, בדוק מתאבד מחר בבוקר. לדעתי התאבדות זה מה זה חטא? אומרים חטא, זה לא חטא. ואף אחד לא הולך להתאבד פה. אולי נדבר עם יסמין ונשכנע אותה לחשוב על זה שוב. יואו, ומה אכפת לי בכלל? תגידו, היום שלישי או רביעי? שלישי, הסתומה. טוב, כולה שאלתי. כן, הילד זה נכה. לא אין לו משפחה, לא אין לו ילדים, לא אין לו חיים. נכה זה לא ללכת. לא לעשות ילדים. נכון. נגיד, בבניין שלי, שזה אחד שהיה נכה. ופעלו אותי, מה זה פחדתי ממנו? אחר כך הקמנו על בדודה שלי יעקובה. שהיא לא נכה, אבל קצת מפגרת. ומאז, הם עוד אמרו שאני ביחד לזה. תגידי, אחמנה, יעקובה הסברת להם קודם? נו? זאת אחות של אמא שלך או של אבא שלך? היא בדודה שלי, יואו, לא, אני מתה. תגידי, מה, נולדו להם ילדים נכים ונכדים נכים וגם ימים נכים, כאילו דור שלם של נכים? טוב, מה קשור עכשיו יעקובה? בנות, מה עושים עכשיו? קצת ריכוז, נו. בא לך יש לה נפיס, בא לתקוף עטות. בגלל זה תראה כמו איזה בורקה.